רידה מפרשת שיר בפרסית. כן. אמא, אני לא יכולה איתה. כן, תעשי את התנועות של הפרסים. כן, תזכרי. רגע, זה כל זה ההקדמה? מה שם השיר, תגידי? לחתן, לכבוד לך את חתונה. נו, אמא, תפרשי. כולם למחוא כפיים, לכבוד החתן היפה שמגיע. איך אומרים חתן? שעדומת. שעדומת? איזה יפה הוא, איזה גבוה, איזה חתיך, איזה צבעים יפים יש לו כמו השמש. חולה איתך עם הגוף שלך. כמו בת 16, את נראית. למחוא כפיים כולם! החתן מגיע! אמא, את שעה עוברת... זה חתן, זה דוגמה, זה חתן, זה גיס! זה הגיס שלכם יהיה! תראו איזה יפה, תראה איזה חכם, איזה מכובד! אמא, ככה הבאת להם את אבא. את החתיך הזה הבאת להם. תסתכלו עליו, כמו שמש הוא יפה. השיר היה ממש מתאים לאבא. תראה איזה גובה, איזה גוף, איזה צבע בפנים. הוא יעשה אתכם רק מאושר החתן הזה. מהר, מהר, תביאו טופים, תזרקו פרחים לכבוד החתן המעולן. שמגיע. יד ויד תיתנו לכבודו, תעשו שרשרת של ידיים ותקבלו אותו עם פרחים. איזה יפה הוא. רגע, רגע, עכשיו סליחה. סליחה, גברת תעצרי, איפה שיר לקלה? מה זה לחתן, לחתן? איפה הקלה בנושא? אין קלה, רק חתן, הכי חשוב חתן. הקלה היא לא חשובה, צריך למי שמשפחה טובה מכניסה חתן טוב. אם המשפחה לא שווה, היא אוספת את הסבל. זה תלוי במשפחה. כמו פלורה, הביאה חתן. זהו? הבגדים שלו, איך הוא נראה, הכל מלמלה. זה לא סתם בן אדם, כמו נסיך, כמו ילד של מלך. אמא, איזה שיר ארוך. תעשו אותו כמו בן מלך. תביאו, תמחקו לו כפיים, הוא ראוי לזה. זה לא סתם מגיע חתן. זה לא רק חתן מהשורה. זה משהו נסיך הגיע. זה כרמיד, זה ממשפחות של מלוכות של השירים. ובאמת היו מתנהגים ככה? בטח, בטח. זה מתאים לזהו, ללוס אנג'לס, לאחר שהוא שם. הם מכובדים. הם לא יביאו כל חתן זה זה. הבנות של פמרמז, איזה חתנים יביאו. לא מרופים. בתקווה שיזמינו אותנו לחתונה. הנה עכשיו הקלה, רוס אדומות. עכשיו תראו איזה קלה, איזה זור. איזה יופי הזוג הזה נראים.